ונמשיך עוד נקודה אחת בעניין של חנוכה. כמו שדיברנו על זה קצת, שחנוכה זה בחינה מאוד גבוהה, העניין של חנוכה, וזה נחשב, כתוב בתיקוני הזוהר, שזה נחשב אחד מהמועדים של עם ישראל. והמושג מועד, יש איזה מושג עם משמעות. רבנו הארי כותב בספר שנקרא בית מועד, שזה קונטרס בתוך שאר הכוונות. זאת אומרת שבכל מועד נפתח שפע אלוקי מאוד גדול ויורד לעולם. ולכל חג וחג יש את הבחינה המיוחדת שלו, את ההשפעה המיוחדת שלו. הזכרנו את זה לפני שבוע, גם לפני שבועיים, קצת את הנקודה הזאת, שכתוב באחד הספרים הקדושים שנקרא ספר הרוקח, המחבר של בעל הרוקח היה אחד מבעלי התוספות, מהראשונים, רבי אליעזר מגרמיזה. וכתוב שכל חידוש שכתוב בספר הרוקח, הוא קיבל את זה מאליהו הנביא. ומובא שם שבחנוכה מתגלה בחינת האור הגנוז. הוא מביא הרבה עניינים על הנקודה הזאת, והחידה והבני שכר ועוד ספרים מעריכים מאוד בעניין הזה, מה הכוונה שמתגלה בחנוכה האור הגנוז. זה נקודה אחת. נקודה נוספת שרבנו הארי מאוד מדגיש בעניין של תיקון של חנוכה, הפעולה של חנוכה, שזה מתקן מידה רוחנית שנקרא מידת ההוד. והיום נתבונן קצת בשתי הנקודות האלה. מה הכוונה, מה המשמעות שמתגלה האור הגנוז, ומה המשמעות שנתקן מידת ההוד. העניין של האור הגנוז מובא שזה הערה רוחנית, ובאמת בבחינה שמתגלית בחנוכה היא לא מתגלית בשום זמן בשנה, הבחינה המיוחדת של חנוכה. והעניין של האור הגנוז זה שעליו נאמר אין חושך נסתר ממנו. מה הכוונה? אנחנו באים לעולם הזה, אנחנו יורדים להסתרות, זה התמודדויות, אם זה מידות, תאוות, שיגונות, כל העולם הזה זה על העולם שלנו נאמר בארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. זה כל הזמן יש ניסיונות, קשיים, בלבולים. אחד הדברים זה שהאדם נופל לשכחה. הוא שוכח מהתכלית, שוכח מהאמת, שוכח מהקדוש ברוך הוא בתוך העולם הזה. ויש בחינה, בפרט בדור שלנו, של שכחה כזאת וירידה כזאת, שעד כבר שהאדם באמת כבר לא יכול לעלות משם. זה נקרא 50 שערי טומאה, או בסוד העקביים, סוד העקבית דמשיחא. העקביים זה המקום שהיצר הכי פועל בו. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש. אחרי שהיה כל העניין של חטא אדם הראשון, הוא אמר לנחש, הוא ישופך ראש, כוונה, אדם יכה אותך בראש, ואתה תשופנו עקב. אתה תכה אותו בעקב. העקב זה הכוונה לעקבית דמשיחא. זה נשמות של העקביים, שיש הסתרת פנים מאוד גדולה, אז היצר יכול לבלבל אותנו. וברור השם, אנחנו רואים, הוא מבלבל אותנו. בפרט, כמו שקצת הזכרנו בעבר כמה פעמים, ככל שעובר הזמן, הקדוש ברוך הוא נותן יותר ויותר רשות ליצר הרע להשתולל בעולם ולפעול בעולם. ובפרט, אפשר לראות את זה דרך המדיה. באמת, הצעירים לא זוכרים את זה, אבל כל העניין של המדיה בצורה הזאת, זה בסך הכל 30 שנה, 30 וקצת שנה. וזה בתוך זמן מאוד קצר, פתאום פרץ את כל הגבולות. וכל העניין של היצרה הוא רוצה להשכיח מאיתנו את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה התכלית שלו, זה העבודה שלו. ואז יש בחינה כזאת שאנחנו כבר לא יכולים להתמודד עם זה. מרוב עוצם ההסתרה אנחנו כבר לא יכולים להתמודד עם זה. ואז הקדוש ברוך הוא פועל כדי לעזור לנו, זה נקרא פעולה בבחינת האור הגנוז. למה דווקא העניין של האור הגנוז? כי באור הגנוז עליו נאמר אין חושך נסתר ממנו. מה הכוונה אין חושך נסתר ממנו? הכוונה, כל הערה רוחנית, אפילו אדם ירגיש פתאום איזו התעוררות, אבל עד האור הגנוז, ההסתרה של הדור שלנו, אפילו יכולה לעשות קצת התפעלות לאדם. אדם לא זז מהמקום שלו באמת, כי זה לא מספיק חזק כדי לעורר אותו. זה לא, אם כל מה שלפעמים אדם אומר, באמת אני מתפעל, התורה, האמונה, התפילה, זה אמת, אבל עדיין הוא לא יכול לזוז. אבל כל זה עד האור הגנוז. האור הגנוז זה ניצוץ כזה, כל כך גבוה, שבאותו רגע שאדם מקבל את האור הגנוז, הוא לא שואל האם התורה אמת, אם השם אמת, הוא לא שואל את השאלות האלה. מה הוא שואל? איך מניחים תפילין? הוא חייב להניח תפילין. איך מתעטפים בטלית? מיד, הוא רק רוצה לרוץ לקדוש ברוך הוא. כי האור הגנוז, עליו נאמר, אין חושך נסתר ממנו, הכוונה,
שהוא בוקע את כל ההסתרות, ובאותו רגע שאדם מקבל את זה, באותו רגע הוא יודע, אני יהודי ואני צריך רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. שם אין שאלות, יש שאלות, איך מתקרבים, אבל לא אם צריך להתקרב, זה ברור, הנשמה יהודית מקבלת ניצוץ. וברוך השם, אנחנו רואים שבדור שלנו, יש, למעשה כל הדור שלנו זה סוד האור הגנוז. כי כל התשובה, מצד אחד אמרנו קודם, כל היצר כל כך מתעצם בעולם, בכל הבחינות, בכל הרמות, אבל נראה דבר פלאי. אם כל ההתעצמות שלו, באמת מה קורה לעם ישראל, רק יותר ויותר רוצה חוזר בתשובה. זה כבר מגיע למקומות שזה ממש דברים פלאיים, במקומות שלא חשבנו בכלל, ואנחנו רואים שזה רק מתעצם התשובה והרצון וההשתוקקות של הנשמות להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה נקרא שמאיר לנו האור הגנוז. זאת אומרת, אם זה לא האור הגנוז, אז לא היינו יכולים לחזור בתשובה בהסתרה כזאת, בפיתויים כאלה, כזה בחינות של היצרה, לא היינו יכולים לחזור בתשובה. אבל ברגע שיש את האור הגנוז, אין שאלות. עכשיו, ככל שהחושך מתגבר, אם באמת עם כוחות היצרה היו יודעים את זה, הם לא היו עושים יותר אפליקציות. כי כל אפליקציה חדשה שהם מורידים לעולם, יורד עוד טיפות של האור הגנוז. אז לכן נשמות ישראל, עם כל ההסתרה, עם כל הפיתויים, רצים לקדוש ברוך הוא. זה הבחינה בחינה כללית של התגלות האור הגנוז. ורבנו ארי מאוד מעריך, זה למעשה נקרא בכתבי רבנו ארי, הסוגיה הראשונה של חנוכה, זה נקרא סוגיית ההוד. בחנוכה מה שמתקנים זה את מידת ההוד. קצת צריך ניכנס קצת לנקודה הזאת, מה הכוונה לתקן את מידת ההוד. יש בכללות, באופן כללי, יש שבע מידות רוחניות שהקדוש ברוך הוא מנהיג בהם את העולם, שהם נקראים בלשון הקבלה והחסידות חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. למעשה כל אחד מהמושגים האלה זה יוצר אצלנו סדר עבודה שלם. למשל, לדוגמה, חסד, אז הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו תרבו בחסדים אחד עם השני, אם זה בעזרה, אם זה בעידוד, אם זה בצדקה. העניין שלך, זה נקרא תיקון מידת החסד. תיקון מידת הגבורה זה בבחינת זהו הגיבור הכובש את יצרו. התפארת זה ההתחברות עם התורה ועם האמת, שאדם יהיה אמיתי. הנצח זה כוח הניצחון. הכוח ניצחון וניצחון, יש לזה שתי שורשים בלשון. אחד זה לנצח כפשוטו, ודבר נוסף זה הנצח. זה נצח נצחים. אז אנחנו מקבלים כוח להילחם בגלל שמוטבע בתוכנו, בתוך הנשמה שלנו יש את העניין של ידיעת הנצח. לא שאנחנו זוכרים את זה וחושבים את זה, אבל יהודי מרגיש את הנצח, וזה נותן לנו הרבה כוח. למה? מכיוון שיש בחינה שאדם עובר פה ניסיונות, קשיים, התמודדויות לא פשוטות. מה נותן לנו את הכוח להתמודד עם זה ולא להישבר? ידיעת הנצחיות. יש הרגשה פנימית בלב של האדם, שאדם יודע שכל המציאות הזאת היא זמנית, וכל מה שאני עושה פה זה רק בשביל להרוויח רווחים לנצח נצחים. כשאדם מרגיש את הנקודה הזאת, משם האדם מקבל את הכוח לסבול את כל העולם הזה, כי אחרת אי אפשר היה לסבול את זה. אם לא היינו יודעים שזה קשור בעצם לעבודה, למציאות לנצחית, לא היינו יכולים לסבול, היינו מורדים, היינו בועטים, מתחילים לשים פצצות מטעני חבלה, היינו מהנדסים של מטעני חבלה, היינו מפוצצים את כדור הארץ. זה עם ישראל. עם ישראל כתוב, העזים שבאומות. יהודי ברגע שהוא מתחיל להיכנס לעזות, הוא הכי מסוכן בעולם. אז מה נותן לנו את הכוח לא לבעוט, לא לשבור את כל הכלים? מה שנותן לנו את הכוח זה הבחינה של הנצח, מידת הנצח שבתוכנו. היסוד, יש בזה הרבה בחינות, מה זה היסוד? היסוד זה עניין של המלחמה על הקדושה, זה גם התחברות, גם יש בחינה של יסוד שבקדושה. כל היסוד זה התחברות, זה התקשרות. אז יש התקשרות של העולם הזה, זה תאוות העולם הזה, במפרט התאווה הידועה. אבל כנגד זה, יש היסוד שבקדושה, זה להתחבר עם השכינה, זה לרצות להרגיש בתוכנו את אהבת השם. זה בחינת היסוד. אומר רבנו הרי הקדוש, אבל המידה הכי קשה לתקן זה העוד. העוד, כמעט כל הגלות, כמעט כל העבודה שלנו, זה נקרא עבודה
במידת העוד. אתה צריך להבין למה, מה הקושי ולמה העיקר, הרבנו הרי יש, לא בחנוכה, הוא כותב את זה במקום אחר, הוא אומר שעיקר הגאולה תלויה בתיקון מידת העוד. מה העניין בעבודה, מהי העבודה שלנו במידת העוד? ונראה את זה בהמשך, שלמעשה מי חטא אדם הראשון, ובמשך הדורות הניצוצות, הבחינות של ההוד בגלות גדולה, והעבודה שלנו כל הדורות, כל השנים זה לתקן את ההוד. התיקון של ההוד, אנחנו אומרים את זה למעשה בתפילה של חנוכה, וקבעו שמונת ימי חנוכה האלה להודות ולהלל ולשבח. עמידת ההוד זה להודות לקדוש ברוך הוא. זה להרגיש שהשם איתנו והשם טוב איתנו, והעבודה עד כמה השם טוב איתנו היא בערך בפלוס מינוס 4%. תמיד זה כך. מה הכוונה פלוס מינוס 4%? 96% אנחנו באופן כללי מסכימים שהקדוש ברוך הוא בסדר איתנו. הוא באמת, הוא בסדר, סך הכל. ברוך השם, נותן לנו חיים, נותן לנו כוח, נותן לנו בריאות, בית וכן הלאה. אבל לכל אחד מאיתנו יש 4% שאם הקדוש ברוך הוא היה מתייעץ איתו, היה מציע לו איך לשפר את ה-4% האלה. זה פלוס מינוס, לפעמים זה קצת יותר, לפעמים זה קצת פחות. זה מסתובב סביב ה-4%. דוגמה, מה אנחנו מתכוונים? הכוונה היא שאדם, ברוך השם, יש לו משפחה עם ילדים. כל חודש חסר לו לחיים הכי הכי פשוטים. הוא לא מחפש עושר, הוא לא רוצה לקנות שטחים בירח, הוא לא רוצה לוויינים, הוא לא רוצה מטוסים פרטיים. פשוט לחיות את החודש כמו שצריך. כמה חסר לו? כל חודש, 2,000 שקל. כל חודש הוא רץ ומתבלבל ומסתבך עם ה-2,000 שקל. אם הקדוש ברוך הוא היה שואל אותו, מה אתה אומר, מה יותר טוב, אני אתן לך את ה-2,000 שקל או לא? מה בן אדם אומר? ברור, מה השאלה? תן לי את ה-2,000 שקל, הכל מסתדר, אין לי שום טענות. אז זה נקרא 4% שאנחנו צריכים להשלים ולהבין שגם בחסרונות האלה, גם כזה הכי טוב שיכול להיות בעולם. וזה קשה מאוד. קשה מאוד לקבל על כל מיני התמודדויות, כל מיני קשיים שאנחנו עוברים. ואנחנו אומרים, בורא עולם, אתה כל יכול. מה הבעיה היה לסדר את ה-4% האלה לשנות פה את המהלך? זה למעשה הקושי הכי גדול. על זה נאמר, טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלה לתקן את העוד. פירוש הדבר, כשרבנו ארי אומר שהכי קשה זה תיקון העוד, וכל הגאולה תלויה בזה, אבל שרבנו ארי אומר לנו, וזה דבר נורא, זה להרגיש שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא איתנו, זה הדבר הכי קשה. זאת אומרת, כל הגאולה תלויה בנקודה הזאת. שנרגיש, נאמין ונתחבר עם הנקודה שהשם רק טוב איתנו, ב-100%. לא ב-90, 98%, 97% זה עוד לא מספיק. בכל. ואם נתבונן בזה, כמה זה קשה הדבר הזה. אבל גם בזה צריך לדעת שיש שתי בחינות. כמו בכל דבר, הבחינה הזאת יש שתי דברים. יש בחינה שכלית ויש בחינה של לב. זאת אומרת שבשכל אנחנו יכולים להבין שהקדוש ברוך הוא באמת הכל לטובה וכל מה שהשם עושה, באמת, בדרך כלל תשאל אדם יהודי שיש לו אמונה, ברוך השם, לומד את התורה, מתפלל, תשאל אותו, השם, כל מה שהשם עושה הכל לטובה, מה הוא יגיד? כן, כל מן רבי עקיבא אמר, כל מן דוד רחמנא לטב אביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. אבל זה שכלי. איפה הקושי הגדול? הקושי הגדול זה בלב. להעיר ולהמשיך מהמוח, מהמחשבה אל הלב, ידעת היום ושיבות אל לבביך, כי השם הוא אלוקים, כי השם זה טוב. זה ההוויה, זה הרחמים, החסדים. אלוקים זה הנהגת העולם הזה. כל העבודה שלנו, וידעת היום ושיבות אל לבך, כי השם הוא אלוקים. כי בכל דבר ודבר, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו רק טובה. אבל איך נדע, איך אנחנו נדע כמה אנחנו מסכימים בלב, שכל מה שהשם עושה איתנו זה הכל לטובה? עד כמה אנחנו יכולים לדעת איפה הלב שלנו אוחז? במחשבה, ולפעמים אדם גם טועה בזה, זה מבלבל. כי אדם למד, אנחנו משגם זו אמר, גם זו לטובה. תלמידו, רבי עקיבא אמר, הכל לטובה, כל מה ששם עושה הכל לטובה. אז לכאורה למדנו את זה, ואנחנו מצטטים את זה. זה טוב שאנחנו מצטטים, אבל איך נדע כמה קנינו, או כמה הערנו בתוך הלב שלנו, את הבחינה הזאת. אז הזכרנו את זה בעבר, הרב דסלר כותב בספר מכתב אליהו, שאדם ידע, לפי העצבות או הכעסים שיש לאדם, לפי זה, זה עדיין לא מאיר בו. זאת אומרת, כשמאיר בשלמות לאדם, שהכל מה שהשם עושה הכל לטובה, אין לו שום כעס ואין לו שום עצבות.
זה הסימן שלנו כמה בלב אנחנו אוחזים בנקודה הזאת. אז אומר רבנו הרי קדוש, שהמידה הזאת להרגיש בלב שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, זה שלמות התיקון שלנו, וזה הכי קשה לברר את הדבר הזה. וזה בעצם, הרבנו הרי מסביר, זה מחטא אדם הראשון, מקין, מחטאי הדורות, ואיכשהו עברנו את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק איך, אבל עברנו מה שעברנו, ועכשיו בדור שלנו צריך לתקן את ההוד, טוב להודות לשם בשלמות. הרבנו הרי כותב בשאר הכוונות, שזה יש פסוק שנאמר, ועודי נהפך עליי למשחית, ועודי, מידת העוד, התהפכה למקום הלא טוב, וגם עוד פסוק במגילת איכה, כתוב, וידווה כל היום. מה זה ודווה כל היום? מה הכוונה ודווה כל היום? דווה, מתלוננת, עצובה, וכן הלאה. אז דווה זה היפוך אותיות הוד. זה האותיות של ההוד התהפכו. באמת שהמידה לא מתוקנת, זה דווה. לכן אנחנו מתמרמרים. זה אחד העבודות הכי קשות, זה להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, הלכה למעשה, זה מלחמה. זה מלחמה לא פשוטה. בפרט שאדם מקבל איזשהו קושי, צמצום, ותגיד לו עכשיו, הכל לטובה? אז הוא אומר, לא יודע, לא יודע אם דבר על המצב הזה שהכל לטובה. יכול להיות, אבל יש כלל, רבי עקיבא אמר, כלל גדול, כל מאן דוד רחמנא ליתב עביד, אז מה התשובה של האדם בדרך כלל במצב הזה? נכון, אני מקווה שזה כלל גדול, אבל בוא נזכור שחזל אמרו שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. המצב שלי יוצא מן הכלל, זה לא לטובה. זה המלחמה שלנו בנקודה הזאת. מאיפה זה התחיל הדבר הזה, הנקודה הזאת, מאיפה זה התחיל? זה התחיל למעשה מחטא אדם הראשון. מחטא אדם הראשון, שהוא אמר, בצבון תאכלנו, וארורה האדמה בעבורך, ולאישה אמר, בעצב תלדי בנים, נגזר אלינו העצבות. העצבות, הצער, נגזר בעצם בחטא אדם הראשון. והעבודה שלנו זה להפוך עצב לשמחה. זאת אומרת, לראות איך יש טוב גנוז, בכל דבר ודבר שעובר אלינו, למרות שבעיניים שלנו נראה שזה לא לטובה, העבודה שלנו זה כמובן לא קל, זה צריך הרבה תפילות והרבה התחזקויות ושיחות חברים ובירור בנקודה הזאת, אבל להיכנס, לפקוע את המסך שנראה לנו שזה לא הכל לטובה. יש פה, לא גם הרבי עקיבא לא התכוון על המצב הזה שזה הכל לטובה. יש לנו כזה סברה, לפעמים אנחנו אומרים, ואם הוא התכוון, אז אנחנו חולקים עליו. יש מחלוקות בעם ישראל, אפשר לחלוק על רבי עקיבא. אז הנקודה הזאת, זה באמת המלחמה הקשה ביותר. למעשה, מה גורם לנו? מה גורם לנו את הקושי? כמו שאמרנו, ההסתרות של העולם הזה. ההסתרות, בלשון הקבלה והחסידות, כל מיני ההסתרות שיש, זה נקרא בירור הגבורות. הגבורות זה בעצם ההסתרות. והצדיקים, בכל דור ודור, ככל שהצדיק היה יותר גדול, הם רצו לברר את ההסתרות עד ביאת משיח צדקנו. הם רצו לחסוך את זה מאיתנו. רק שהקדוש ברוך הוא לא רצה שהם יחסכו את זה מאיתנו. כי הוא רצה גם אותנו פה, בתשפ"ג, כסלב, שנעבור את מה שאנחנו עוברים. אחרי האדם הראשון שעשה תשובה עצומה, ותיקן גם תיקונים עצומים, אבל כבר לא יכל לתקן את כללות הבריאה. האדם הראשון, ברגע שהוא חטא, הוא כבר לא יכל לתקן את כללות הבריאה. לאחר מכן, מי שרצה לתקן את זה, זה היה אבל וקין. אבל וקין רצו לתקן את כל הבריאה. והאדם הראשון גילה להם, זה היה ליל פסח, לפי דעה מסוימת. יש כאלה שלא, אבל יש כאלה שאומרים שזה היה ליל פסח. הוא אמר להם, תביאו קורבנות, תביאו מנחה לשם, ותכוונו את הכוונות של תיקון הבריאה. כתוב, רש"י מביא, זה מדרש, שקין הביא פשטן. קין הביא פשטן, רש"י אומר, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. הקדוש ברוך הוא לא קיבל את מנחת קין, אבל אם נשים לב, בפסוק כתוב, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. לא רק את המנחה שלו לא קיבל, אלא גם אותו בעצמו, אמר לו. ונתן לו תחושה, אני לא רוצה אותך, אל תבלבלי את הראש, כזה דבר אמר לו. וכתוב, ויפלו פניו. מיד קין נכנס לצמצום ועצבות מהדבר הזה. לכאורה, רש"י כותב, הוא הביא מנחה, הוא הביא מהצומח. אבל שהיה אחרי,
עובד צון הביא מהצון, אבל הוא עובד אדמה, אז הוא הביא מהצומח, וזה בסדר, מקובל. למה הקדוש ברוך הוא לא קיבל את זה? כי הוא הביא מהגרוע שבאדמה, בפירות האדמה, פשטן. יש תפוחי עץ, תאנים, תמרים, תביא תמרים, מה אתה מביא לקדוש ברוך הוא? פשטן, הכי פשוט, הכי לא יקר ערך. אז שבגלל שהוא הביא מהפשטן, לכן הקב"ה כתוב, לא שאל קין ואל מנחתו. לכאורה יש פה שאלה. יש כמה דעות בחז"ל, מתי זה היה שבקריבו קורבנות. אבל במדרש רבה כתוב, דעה מאוד מרכזית, שזה היה 50 יום, פחות מ-50 יום מבריאת העולם. ובאמת זה מיד זה קרה. עכשיו קין, למה, מה, אתה מתקמצן על התפוחי עץ, אתה מתקמצן על תמרים, להביא לקדוש ברוך הוא תמרים, תביא משבע הפירות של ארץ ישראל. למה אתה מביא דבר הכי גרוע? לכאורה זה לא מובן. אולי הוא פחד מתחרות בשוק, אבל אין שוק, עוד אף אחד לא נולד בעולם. ממה קין חשש שהוא הביא בעצם מהגרוע שבה... אז הקדוש ברוך הוא אמר, לא שאל קין במנחתו ויפלו פניו. מיד כתוב בפסוק, אחרי ויפלו פניו, מה כתוב בפסוק? ויאמר השם אל קין, למה נפלו פניך? אם תהיטיב, סט. אם אתה תהיה טוב, אתה לא מבין מה זה הטוב הזה, אם תהיטיב, אתה סט. מה זה סט? כתוב במפרשים, תהיה יותר גבוה מהבל. העבודה שלך יותר גבוהה מהבל. אז זה צריך להבין. מה הסיבה שקין הביא פשטן? הרי אתה נביא, התורה מעידה שקין היה נביא, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. אז מה היה? על מה? התקמצנת על התפוחי עץ, על התמרים? מה היה הנקודה שלו? לכן כתוב, בספרי המקובלים כתוב, שוודאי שיש בזה סוד גדול. העניין של הפשטן זה לא כפשוטו שקין התקמצן, אלא פשטן זה נקרא מסוד הגבורות, סוד ברור הגבורות. הכוונה של קין הייתה בזה שהוא הביא את הפשטן, זה היה לברר את כל הגבורות, כל ההסתרות פנים שיהיו עד ביאת משיח צדקנו. זו הייתה הכוונה של קין. קין היה מאוד גבוה. רבנו הרי כותב שקין בשורש יותר גבוה מהבל. אז הוא אומר, הוא רצה לתקן את כל המיני הסתרות. לפני שנים הרב אמר שהוא רצה לתקן את הבחינות של השואה. הוא ראה ברוח הקודש שיש שואה, והוא רצה לתקן עד השואה. הרב ציין שהיה בשואה מציאות שנקראת זונדה קומנדו. זה דבר נורא מאוד. לפני שנים הזכרנו את זה, הזונדה קומנדו זה היו יהודים שהעבודה שלהם במחנות ההשמדה היה לקחת את הגופות מתאי הגזים למשרפות. הם היו עובדים בין 16 ל-18 ו-20 שעות ביום. אם ננסה לחשוב, להעביר 20 שעות, 16 שעות, להעביר גופות ממקום למקום, זה לא מציאות של העולם הזה בכלל, זה נראה גיהנום בעצמו. מציאות של... אז הרב אמר שהוא רצה לתקן עד הזונדה קומנדו. גם את ההסתרה הזאת. זו הייתה הכוונה של קין בידינו. ברגע שקין נכנס לעבודה כזאת קשה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא רוצה את העבודה שלך. לכאורה, למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה את העבודה שלו? זו עבודה גדולה מאוד, זה תכלית הבריאה לתקן את הגבורות. אז למה הוא לא רצה את ה... למה הקדוש ברוך הוא כתוב, אל קין ואל מנחתו לא שעה? באמת למה הוא לא קיבל את קין ומנחתו? אבל פה, יש פה סוד מאוד עמוק. העומק של הדבר הזה היה, אתה רוצה לתקן את כל הגבורות? אתה רוצה לתקן את כל ההסתרות פנים? מה הסתרת פנים הכי קשה ליהודי? לנשמה יהודית, מה הסתרת פנים הכי גדולה? שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא רוצה אותך. אתה לא מעניין אותי, וכביכול בלשון שלנו, תלך מפה, תעוף, לא, סוגרים את הדלת. כל העבודה שלך לא שווה, ואני רוצה להגיד לך, לא רק העבודה שלך לא שווה, גם אתה לא שווה. זה ואל קין ואל מנחתו. זה שתי הסתרות. ובאמת, מה הקדוש ברוך הוא? העמיד אותו בניסיון. כל זה היה ניסיון לקין. הוא אמר לו, אתה רוצה לתקן את כל ההסתרות? בסדר, הלכה למעשה, בוא תתקן, לא רוצה אותך. תתקן את ההסתרה הזאת. ויפלו פניו, הוא נפל בדעתו מההסתרה הזאת. אם אתה רוצה לתקן, אסור לך ליפול בהרגשה שלך משום הסתרה שבעולם. ורואים שהקדוש ברוך הוא סייע לקין. מה הוא אמר לו? ויאמר השם אל קין, למה נפלו פניך? אם תיטיב, סט. מה זה אם תיטיב?
אם תראה בעין טובה את ההסתרה שאני זורק אותך, גם את זה תביא שזה לטובה, ולא באמת זה הסתרה, אין פה שום הסתרה. זה רק נדמה שזה הסתרה. אם תיטיב, אם תראה בנקודה טובה את זה, סט תהיה יותר גבוה מאבל. ואתה יכול באמת לתקן את העולם. אבל כדי לתקן את העולם, אתה חייב להיכנע, לקבל. לא זורק אותך, סוגר לך את הדלתות, והלכה למעשה, אדם ברוך השם רוצה להתחזק בלימוד, בתפילה, רוצה להתחזק בקדושה, והוא מרגיש שרק זורקים אותו, ורק מרחיקים אותו. ואדם לא נופל בדעתו מזה, זה התיקון של, של בחינה של קין היה צריך לתקן. וקין לא יוכל לתקן את זה, לא הצליח לתקן את זה, כי ברגע שהוא לא מוכן היה, לא מוכן, לא יכול, אנחנו לא יודעים, לא יודעים לשפוט את זה, אבל על כל פנים הוא לא עשה את העבודה הזאת, נשים לב, דבר נורא. אם הוא היה מקבל שגם הצמצום הזה והביזיון הזה, גם זה לטובה, אז זה היה יותר גבוה מאבל. אבל ברגע שהוא לא קיבל את זה, נשים לב, עד איפה זה מתהפך? לרציחה. נשים לב, איזה קיצוני, זה נקרא תיקון מידת ההוד. טוב להודות לשם. ככל, אנחנו לא קין, אנחנו לא במדרגה כל כך גבוהה. אבל יש בחינה כזאת, יש בחינה כזאת שאם אנחנו, שאדם הולך, לא מנסה לעבוד על הדור הזה, והולך בהתמרמרות, הוא יכול לרדת לשאול תחתיות ומתחתם, ולעשות את כל העבירות הכי קשות בעולם. כי מדוע? כי אם לא עובדים על נקודת העוד, זה הופך, עוד הופך להיות לדווה. מה זה דווה? זה אדם כל הזמן אומר, זה לא טוב וזה לא טוב, ואשתי לא טובה, הילדים שלי, ההורים שלי, אפילו נתניהו לא בסדר, פוטין לא בסדר, בעצם אין שום דבר בכדור הארץ בסדר. זה אדם לאט לאט, ברגע שאדם מגיע למקום הזה, והודין נהפך עליי למשחית, אני יכול להיות בעצמי מזיק, משחית, אז הולך ורוג את אבל, קין. מדוע? כי כל היצר הרע מתלבש על הנקודה הזאת, אבל ממילא נלמד מזה מידה טובה מרובה. אם אדם עובד, אנחנו לא מלאכים, ואנחנו לא יכולים להרגיש כל שנייה שהשם, אנחנו לא יכולים להרגיש בעולם הזה כל שנייה שאנחנו בגן עדן. זה לא ככה המציאות. אבל עצם ההשתדלות של האדם, עצם ההתאמצות של האדם בנקודה הזאת, כבר הוא בדרך התיקון, הוא כבר בדרך תיקון העוד. אפילו שאנחנו עדיין מתמרמרים, עצובים וכועסים, וזה עדיין, זה המציאות שלנו בדרך כלל. כל אחד יש לו עדיין בחינות של זה, אבל עצם ההשתדלות ללכת בכיוון הזה, זה תיקון מאוד מאוד גדול. זה נקרא העבודה של ההוד. לאחר מכן, זה המשיך בדורות, זה המשיך. וכל הצדיקים של הדורות ניסו, לא ניסו, עבדו על זה מאוד. אברהם אבינו, יצחק, עד שזה הגיע לעבודה של יעקב אבינו. אצל יעקב אבינו הייתה בחינה מאוד כללית בעבודה הזאת, והוא ידע שהוא צריך לתקן את נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. הכוונה להמשיך כוח לנשמות עד שיבוא משיח צדקנו. כל מה שקראנו בפרשה של השבת והישלח, ובייצא ובישלח, בייצא יעקב מבאר שבע ואלך חרנה. למה הוא הלך בעצם לחרנה? כי זה היה הדרך, על פי הסוד, סודם של הדברים, ככה הוציא את כל הנשמות מהמקומות הלא טובים. הוא מסר את הנפש להוציא את כל נשמות ישראל. הדרך שהוא הוציא זה בהדרגתיות, בשלבים. בהתחלה זה היה קודם כל להוציא את האימהות הקדושות, לאה ורחל, בלה וזלפה, להוציא אותה מלבן. בחתונה שהוא התחתן איתן, הוא כבר הוציא אותה מלבן. לאחר מכן, בהולדת השבטים. בהולדה של השבטים, הוא הוליד בעצם את שורשי נשמות ישראל, שזה השבטים הקדושים, זה הוליד אותם. השלב הבא זה היה בסוד הכבשים. הכבשים, כידוע, שהם היו בעצם נשמות ישראל. היה לו 60 ריבו ראשי צון, וב-60 ריבו ראשי צון, זה היה כל נשמות ישראל. פה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. לפני שאדם יכול להיות בן אדם, הוא צריך להיות כבש אצל הצדיק. זה השלבים. קודם כל, להיות כבש אצל הצדיק. הכוונה זה להתבטל לצדיק, אז אתה יכול להיות בן אדם. ובאמת, כל הכבשים באו בגלגול במצרים, בנשמות ישראל. לאחר מכן, אומר רבנו אריה הקדוש, נשארו עוד כמה הניצוצות הכי קשות לתיקון. זה הנשמות של
העקביים, זה הניצצות האחרונות לתיקון, והם היו בסוד הפחים הקטנים. מה שכתוב בפרשת השבוע, שיעקב אבינו שכח פחים קטנים, והוא חזר להביא אותם ויאבק איש עמו עד עלות לשחר, שידוע שזה היה סמך מהם. אז רבנו הרי מסביר, למה יעקב אבינו מסר את הנפש כל כך על הפחים הקטנים? מכיוון שיעקב אבינו ידע שהפחים האלה, ויש בתוך הפחים האלה שמן, זה מרמז על שורשי נשמות ישראל שהכי קשות לתיקון. זה כתוב בספרים הקדושים שזה הנשמות של הדורות האחרונים, זה בסוד העקביים. לכן הוא נאבק איתו עד עלות השחר. יעקב המלאך כידוע נגע בכף ירך ירחו, הוא נגע לו ברגל של יעקב. ועל זה נאמר, על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשה. לא יוכלו את גיד הנשה בגלל הנגיעה הזאת. כי הוא נגע לו בגיד הנשה. זה גיד ברגל. השאלה היא, אנחנו צריכים לדעת באיזה רגל הוא נגע. רגל ימינית או רגל שמאלית. להורה, מה זה משנה? מה שהיה היה, מה זה משנה? אז קודם כל, יש בזה כמה? כמה דברים חשובים לדעת מזה? כמה נפקמינות חשובות? קודם כל, אם אוסרים את גיד הנשה בגלל הנגיעה הזאת, אז עכשיו אנחנו צריכים לדעת איזה גיד אנחנו אוסרים בבהמה. את הרגל הימנית שלה או את הרגל השמאלית שלה. כי אם הוא נגע ברגל הימנית, אז צריך לאסור את הרגל, את הגיד הנשה ברגל הימנית של הבהמה. אם הוא נגע ברגל השמאלית, צריך לעזור. לכאורה, לפי מה שכתוב בפסוק, והיגע בכף ירחו. זאת אומרת, לא ירחב, רק ירחו. זה, הוא נגע ברגל אחת. יש משנה במסכת חולין, בפרק גיד הנשה. משנה ראשונה אומרת שחכמים אוסרים בין את רגל ימין ובין את רגל שמאלית של הבהמה. ורבי יהודה בהמשך, יש ברייתא שרבי יהודה אומר, והדעת מכרעת שצריך לאסור רק את הימין. אז הלכה למעשה אנחנו אוסרים גם את הימין וגם את השמאל. אבל באמת, לכאורה, למה אנחנו אוסרים את שתיהם? הרי הוא נגע ברגל אחת. אז מה אנחנו יכולים להגיד, לתרץ? שיש לנו ספק, מספק, אנחנו עושים גם את הימין וגם את השמאל. אנחנו לא יודעים בדיוק מה שזה. אומר רבנו הרי הקדוש, שיש בזה סוד מאוד גדול, והוא נגע למעלה, מה שיש למטה, יש למעלה. זה מלכות הדרקיה, כן מלכות הדערה. וכמו שבעולם הזה יש איש ואישה, ככה יש תפארת ומלכות. התפארת זה נקרא ברוחניות, בעולמות הרוחניים. זה נקרא בחינת הזכר בעולמות העליונים, המלכות נקראת בחינת הנקבה בעולמות הרוחניים העליונים. אומר רבנו הרי קדוש, שבשעת המאבק הוא נגע ברגל הימיני של התפארת, והעמידה של התפארת והמלכות, אחד מול השני, למעלה הייתה שהמלכות הייתה מאחורי התפארת. אז הוא נגע ברגל הימנית של התפארת, זה עבר לרגל האחורית של הרגל השמאלית של המלכות שהייתה מאחוריו. לכן אומר רבנו הרי הקדוש, אנחנו אוסרים את שתי הרגליים, כי באמת יש פגם גם ברגל הימנית וגם ברגל השמאלית, בכף ירחו. אבל זה כמובן אין מקרה יוצא בידי פשוטו, וככה זה היה. אבל זה מרמז על דברים רוחניים מאוד עליונים. ואומר רבנו הרי הקדוש, עיקר הפגם היה ברגל השמאלית. כי זה במלכות, עיקר הפגם, גם בימנית, אבל העיקר הפגם, והרגל השמאלית, איך היא נקראת בבחינות הרוחניות? הרגל השמאלית נקראת מידת ההוד. משם בעצם נמשך פגם ההוד. מהמאבק עם המלאך נמשך פגם ההוד, ולכן נכנס בנשמות ישראל העניין של פגם ההוד עד ביאת משיח צדקנו. אבל בזכות המסירות נפש של יעקב אבינו על עם ישראל, קרה הפגם, אבל כבר התיקון היה בתוך זה. איפה התיקון? בסוד הפחי שמן שהוא נלחם. כי ברגע שיעקב נלחם במסירות נפש, הוא עשה, הרי שמן זה שמן משחת קודש, זה מאיר. השמן גם מדליקים כפשוטו את המנורה בבית המקדש ואת החנוכיה. אבל האור שמאיר בשמן של יעקב אבינו, זה מבחינת האור הגנוז. משם נמשך האור הגנוז בעצם. לכן יש ספר שנקרא שפתי כהן, זה פירוש על התורה. והשפתי כהן כותב, והפחים האלה של יעקב עברו בעם ישראל, הגיעו למשה רבנו, הוא משך בהם את המשכן ואת הכהנים, את הכהנים, ארון הכהן ואת הכהנים בזמן המדבר. לאחר מכן, השמן הזה, הפחי השמן האלה, עברו לשמואל הנביא, והוא משך בהם מלכים, את שאול ואת דוד, עבר לשלמה המלך, קידש את בית המקדש בזה, והכהן הגדול בזמן שלמה המלך הטמין את הפחים האלה מתחת למזבח, ואחרי 800 שנה
קרוב ל-800 שנה, מתתיהו ובניו מצאו את זה בבית המקדש. בעצם הפחי שמן זה נמשך מיעקב אבינו, פחי שמן האלה, וזה היה מיועד לנס של החשמונאים. מדוע? כי החשמונאים המשיכו את הפעולה של יעקב אבינו, המשיכו את הפעולה של יעקב אבינו במסירות נפש בשביל עם ישראל, כי כל העניין של החשמונאים זה היה מסירות נפש. ואז הם המשיכו, לכן הם המשיכו עוד מיעקב, המשיכו את הכוח בשמן להאיר את האור הגנוז. המנורה שהאירה בימים האלה, בזמן שקרה הנס, זה המשיך את האור הגנוז, משם נמשך שבכל חנוכיה שאנחנו מדליקים, נמשך מסוד האור הגנוז. וכמו שאמרנו קודם, מה זה האור הגנוז? האור הגנוז זה אין חושך נסתר ממנו. זה להאיר את הנשמות שנמצאים במקומות הכי קשים, להאיר להם יש בעל הבית, יש בורא לעולם, יש לנו אבא בשמיים. זה נקודה אחת. נקודה נוספת באור הגנוז זה לתקן את ההוד. מה זה תיקון ההוד? התיקון ההוד זה נקרא איפה שלא יכולנו לראות בשום פנים ואופן שהשם טוב, להתחיל לראות שהשם טוב. זה שתי תיקונים באור הגנוז. תיקון אחד באור הגנוז זה שהנשמה מקבלת שיש אבא ויש בעל הבית לעולם והוא איתנו והוא נמצא איתנו. הבחינה השנייה זה שהקדוש ברוך הוא טוב איתנו, להעיר בנו. לכן מתתיהו ובניו, אומר רבנו ארי, תקנו 8 ימים את מידת ההוד. מה שאנחנו צריכים לכוון בחנוכה, בתפילות, בהדלקת הנרות, לכוון שנקבל את הדעת שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובתנו, ולהעיר לנו את זה בתוך הלב. זה הפנימיות למעשה של מצוות חנוכה, להעיר לנו את הנקודה הזאת. כל הצדיקים שבאו מאז, זה היה לפני 2100 שנה, קצת יותר, אבל בערך 2100 שנה, הנס, והעבודה של צדיק האמת, של הצדיקים האמיתיים, זה להאיר לעם ישראל את הבחינה של את הבחינה של האור הגנוז. הירידה נרמזת באות נון הסופית. האות הנון הסופית יורדת מתחת לשורה, זה הכוונה שהאדם יורד מגדר האדם. זה מתחת לשורה לגדר הבהמה. כי זה הירידה לנפש הבהמית, והאור, ככל שיורדים במקום הזה, אז הצדיקים מאירים לנו, מהאור הגנוז מאירים לנשמות שלנו. כמו שעכשיו אנחנו באור השם רואים את זה, בדור שלנו. אחרי החשמונאים, מי עסק בתיקון הזה? אז כתוב, רבנו ארי אומר, שהתנאים שהיו בחורבן בית המקדש, וראו את החורבן, ידעו את הגלות הגדולה שעם ישראל יורד, ולכן המשיכו תיקון, מהאור הגנוז לדורות שלנו. אחד הגדולים שעשה את זה, זה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא, זה נרמז בשם שלו. בשם של רבי עקיבא, איך כותבים עקיבא? עם א' או עם א' בסוף? ספק. זה גם ספק בהלכה. זה גם בהלכות גיטין, חשוב לכתוב שם מדויק מאוד. אז שם זה, מגיע כל הספק הזה, בכתובות ובגיטין. איך לכתוב עקיבא? עם א' או עם א'. היה אחד מגדולי הראשונים, האור זרוע, והאור זרוע מאוד הסתפק בשאלה הזאת, וכך הוא כותב בהקדמה לאח ספר שלו. ופעם אחד יראו לו בחלום את הפסוק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. ואז הוא ראה שהסופי תיבות של הפסוק הזה זה עקיבא עמי. אז מרוב שמחה שגילו לו משמיים, הוא קרא לספר שלו אור זרוע, על שם החלום הזה, על שם הנס הזה. זה הוא בעצמו כותב את זה בהקדמה לספר שלו. היה אחד מגדולי הראשונים. אז לכאורה עקיבא, לפי זה עקיבא עמי. באמת הלכה למעשה, אפשר לכתוב באלף ובאי, והיום בדרך כלל כותבים את זה יותר באלף מאשר באי. יותר מצוי שכותבים את זה באלף. אבל כל הסוד של השם זה עקב, עקיבא זה העקב, זה העקבת הדמשיכה, ויש בחינה אחת להמשיך י' ק', זה האור הגנוז, לתוך העקביים, זה עקיבא עמי. וסוד העקביים זה 11 אלופי עשיו, זה מה שנקרא 11 כוחות הקליפה, 11 סימני הקטורת שמעלים את זה, זה עקיבא עם י' א' בסוף.
זה עקב. לכן אפשר לכתוב את זה גם באלף וגם באי. אם כותבים את זה באי, מכוונים על להמשיך את האור הגנוז לעקביים. אם כותבים את זה עם אלף, לכוון שזה מברר את ה-11 אלופי עשיו, שזה כל כוחות התאומה. נרמז בדבר הזה. אז רבי עקיבא, בכל חייו ובפטירתו, תיקן, תיקן לדור הזה, לדורות, כל הדורות עד הדור שלנו. לכן הוא היה שגור בפיו תיקון ההוד. כי הוא עקב השמאל, זה תיקון ההוד, זה כל מאן דעביד רחמנא לתו עביד. הוא כיוון בזה לתקן עד שעלה לאחד. מה הכוונה עלה לאחד? יצא נשמתו בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שבמסרקות של ברזל הוא אמר לקדוש ברוך הוא, גם פה אתה רק טוב, אז הוא תיקן מאוד מאוד את מידת ההוד. מכוחו של רבי עקיבא, תלמידו קיבל את זה. מי זה היה תלמידו? רבי שמעון. ואז רבי שמעון גילה את הזוהר הקדוש, שעל זה הוא אמר, באי חיבור האיפקון מגלותה, כי הוא כבר תיקן את המשיך גילוי הסוד האור הגנוז בזוהר הקדוש ובסודות התורה לדורות האחרונים. לכן השם שלו רומז על כל העניין הזה. מה זה שמעון? שמעו למה? לנון הסופית. שתהיו, הדור שיהיה בנון הסופית, תשמעו את מה שיש לי להגיד לכם. מה יש לו להגיד? לנו את הזוהר הקדוש. כל סודות התורה. לכן זה גם נרמז בפרשת והיה עקב אשר תשמעון. היה עקב זה רבי עקיבא, אשר תשמעון זה רבי שמעון. זה להמשיך הכל העקיביים, בסוד העקבית הדמשיכה. אז ולאחר מכן זה נמשך עד לדורות שלנו, וכל אחד מהצדיקים זה להמשיך עוד ועוד אור לנון הסופית. בסוד האותיות, זה כתוב הרבה סורים הקדושים, שהנון הסופית מרמזת על הירידה ל-50 שערי תומה למטה, אבל היא גם מרמזת על ההמשכה לשם. שההמשכה זה להמשיך את השמן, שמן של חנוכה, של יעקב אבינו, שזה הזוהר הקדוש, זה כל האור הגנוז, סודות התורה והאור של התורה, זה להמשיך את זה לשם. אז כתוב, בספרי המקובלים כתוב, שזה הנון הסופית. מה זה הנון הכפופה? כי יש נון סופית. הנון הכפופה זה ההכנה שלנו להיות כלים ראויים לקבל את האור של השם. לכן הצורה של נון היא כמו כלי. אם אנחנו מסבירים את זה ככה, זה כלי קיבול. זה מרמז על מה שאנחנו יכולים, מכינים את עצמנו לקבלה. אז ומה אנחנו צריכים לקבל מוחין עליונים ולהמשיך את זה למטה? הצדיק, זה עבודת הצדיק. לכן נראה שזה נרמז בשם של רבנו. השם של רבנו זה נון כפופה, באמצע יש שתי אותיות, מה זה שתי אותיות? מוח. מוח, והנון הסופית זה להמשיך אלינו, זה להמשיך לדורות שלנו מוחין עליונים, אבל רבנו אומר את זה בעצמו, זה כתוב בספרים, שהצדיק לבדו לעולם לא יכול לבד, ככה שם עשה, הוא חייב תלמיד, שתורת הצדיק תאיר בליבו של התלמיד. רבנו אומר בתורה א' בלקוטי מוהר"ן, שהאות שמרמזת על החקיקה בלב התלמיד זה תף. לכן זה התלמיד של רבנו, זה רבי נתן. נתן, נתן, הנון הראשונה של נתן, הכין את עצמו לקבל את האור של התורה של הצדיק, והתף זה נחקק בליבו, הנון הסופית זה לקוטי הלכות ולקוטי תפילות. זה מה שזה ממשיך לדורות שלנו, למטה. אז הכל זה הבחינה של להמשיך את האור הגנוז. ההמשכה של זה, זה בעצם העבודה שלנו. כי עצם העובדה שאדם מתעורר ברצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא, בהכרח הוא קיבל ניצוץ של האור הגנוז. אי אפשר בדור שלנו בלי זה להתחזק. אין מציאות של להתחזק. יש מיליארד אתרים שזה שיא ההסתרה של העולם, ואז האור הגנוז מראה שאין חושך נסתר ממנו, שהכל זה אלוקות. לכן, למה הם קוראים לזה אתרים? אתם יודעים למה הם קוראים לזה? זה הסוד הכי גדול בדור שלנו, זה סוד האתרים. קודם כל זה לית אתר פנוי מיני. כל ההסתרות של האתרים זה לגלות את זה. אבל מה מאיר? מה מאיר באתרים? אז כתוב שמאיר הכתר העליון. הכתר מאיר באתרים. זה הסוד של האור הגנוז. ככל שיותר למטה, מאיר יותר גבוה. בכתר יש שלוש בחינות כלליות. האור של הכתר זה שלוש בחינות. אמונה,
הדבר הראשון זה האמונה בקדוש ברוך הוא, הדבר השני זה מאיר את הרצון להידבק בשם, והדבר השלישי, הנוסף, זה התענוג להיות עם הקדוש ברוך הוא. ראשי תיבות של אמונה, תענוג רצון, שזה אורות הכתר, זה אתר. זה הכוונה לית אתר פנוי מיני. אז בכל הדמיונות של העולם הזה, זה לית אתר פנוי מיני. הלכה למעשה מהנקודה הזאת, זה לדעת שקיבלנו ניצוצות גדולים מאוד של האור הגנוז, והעבודה, אם זה היה מאיר כל הזמן, לא היה לנו שום בחירה. אנחנו רק היינו רצים אחרי הקדוש ברוך הוא. כדי שיהיה בחירה בעבודה, זה בבחינת מתגלה ונסתר. התגליה והתקסיה, הבחינה הזאת. אבל אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה שהאור הגנוז נמצא איתנו. וכשמעמידים אותנו בניסיון, נראה לנו כאילו יש מציאות אחרת. זה הדמיון של העולם הזה. למשל, שאדם יש לו תאווה לעוגה, יש בתל אביב עוגה מיוחדת, כבר כמה שסיפרו לי, אני עוד לא ראיתי אותה, אני גם לא יודע אם כדאי לראות אותה, אבל אומרים שרק לראות אותה, זה עין לא ראתה זולתך אלוקים. רק לראות אותה. לטעום אותה זה כבר, עכשיו שאדם, אז מה הקדוש ברוך הוא? שמאיר בנו האור הגנוז, אין עוגה. אדם יודע, זה כלום, אין שם שום דבר בכלל. אין לאדם בכלל פיתוי למקום הזה. אבל מסתירים את זה. כשמסתירים מאדם את האור הגנוז, פתאום אדם אומר, אין כזה דבר, אין דבר יותר. הגן עדן של הבריאה זה ההוגה הזאת. אין משהו אחר. וזה כזה רצו ושוב. זה רגע אחד האדם אומר, אין, זה שום דבר, אין פה בכלל מציאות, סתם שטויות. אבל 5 דקות אחרי זה הסתירו לו את הניצוץ, את האור הגנוז, אז האדם אומר, זה האמת הכי גדולה בבריאה, זה הגן עדן ותכלית כל הבריאה, ההוגה הזאת. הקושי הגדול זה ההתגליה והתקסיה. באמת ההתגליה והתקסיה זה של האור הגנוז, כי אנחנו רואים, כדי שבכל רגע אחד מאיר לנו, אדם בכלל לא רואה את העולם הזה, בכלל לא אכפת לשום דבר מהעולם הזה, רק רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל הניסיון זה ככה, זה הרצו ושוב, ההתגליה והתקסיה. אז אנחנו צריכים לזכור שבאמת, כשלקחו לנו את האור, ועכשיו אנחנו עוסקים בסוגיית ההוגה שהגיעה לפני חודש לתל אביב, והיא כל האישיות שלנו, כל המחשבה, הרצונות, הדמיון שלנו, נמצאים שם, להיזכר שזה דמיון, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, הרבה לבקש מהם, תחזיר לי את האור הגנוז. זה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ואז כשקדוש ברוך הוא רואה את הרצונות שלנו, אז הוא מחזיר ומאיר בנו את הדבר הזה. זה אחד היסודות הכי גדולים עכשיו במלחמה, במאבק שלנו, ושנדע שלפעמים זה נראה מוחלט, הכוח של היצרה נראה מוחלט. אין פה להילחם פה. אבל לזכור, המוחלטות שלו, העוצמה שלו, הכוח שלו, זה עד האור הגנוז. זה עד נקודת, ברגע שמאיר האור הגנוז, אדם בכלל לא רוצה שום דבר, זה בכלל לא אכפת לו בכל הזה. זה נראה לו שטויות והבלים, כל הדברים האלה. ולאור הגנוז, העבודה, קיבלנו את זה במתנה. היה זמן, שלב, שאדם מקבל את זה במתנה. אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא אומר, תעבוד על זה. תעשה השתדלות ותעבוד עכשיו אני רוצה את העבודה שלך, אחרת לא היה עבודה שלנו, זה הכל הוא היה עושה. אז הוא רוצה את העבודה, והעבודה זה לדעת שיש כזה דבר, לדעת שיש אור עליון, יש אהבה עליונה, יש נועם כזה שאנחנו לא רוצים שום דבר, לא צריכים שום דבר מעולם הזה, ולהתגעגע ולחשוף אל המקום הזה. ובדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כל הנקודה שלנו זה, אחת הנקודות היסודיות ביותר, לזכור כל הזמן שיש כזה נועם אצל הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא צריכים שום דבר בעולם הזה. שאדם מרגיש את זה, הכל שטויות בשבילו. מסתירים את זה כדי לחזק אותה, שאנחנו נתחזק לא להתייאש במקום הזה. ותמיד לזכור, יש מקומות, לפני כמה ימים הייתי באיזשהו מקום, אז אמרו לי שם, 2-3 אנשים אמרו לי שם, אין, מהמקום הזה אין כזה דבר לצאת, אין כזה דבר. על המקום שהם אמרו, אין לי כזה דבר לצאת. אמרתי להם, אז דיברתי איתם, אתה צודק, מהמקום שאתה רואה ומרגיש, אתה צודק. אבל תדע לך, אמרתי להם, תדעו לכם, יש כזה אור עליון, מבחינה, ואמרתי להם, עכשיו זה העניין של חנוכה, להעיר את האור העניין הזה, יש כזה אור עליון, שיהודי לא שואל שום שאלה, לא רואה שום דבר, רק עכשיו רץ לשם. איך מתקרבים, איך רצים לשם, וזה ברור לו, פשוט לו. אם מישהו יבוא יגיד לו,
למעשה שהיה, יתחיל להסביר לו למה צריך להתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר חבל על הזמן, חבל על הדיבורים, תגיד לי מה לעשות, אני לא צריך אל תסביר לי למה צריך להתקרב לשם, זה ברור שצריך להתקרב לשם, רק תגיד לי מה, איך עושים את זה, תסביר לי איך מניחים תפילין, תסביר לי איך מתעטפים בטלית, לא שואל למה צריך להניח תפילין, זה כבר לא שאלה, זה הבחינה של הדור שלנו, זה הנקודה הזאת, ואנחנו צריכים מאוד להתחזק בזה, לכוון הזה שזה יעיר לנו כל השנה בחנוכה, כל העניין של הערת חנוכה, זה להעיר את זה בשביל כל השנה, את הנקודה הזאת, וכשאנחנו בניסיונות, להתגעגע, לרצות, לחשוף לדבר הזה. לסיום, נגיד, אני קצת לא מרגיש טוב, בגלל זה קצת מקצרים. אז רק, כמדומני שסיפרנו זה שבוע שעבר, אבל זה סיפור קצר שספר את זה, שסיפרנו שבספר של הרב זילברשטיין הוא מביא שיום אחד קבוצה של תלמידי ישיבת טלז נסעו ברכבת בסיביר, הם ברחו מהנאצים מחשומם, לא למלחמה. זה ראש הישיבה של טלז מספר את הסיפור הזה, קראו לו רבי יוסף שטיין. והגיע חנוכה, היה להם רצונות מאוד להדליק נר חנוכה, אבל לא היה להם שום אמצעי. ואז הם נזכרו שיש תחנה והרכבת עוצרת, הם היו יורדים קצת, כי זה היה כמה חודשים הם נסעו ברכבת הזאת, היא חצתה את כל סיביר, הרכבת. אז הם נזכרו שיש על הגלגלים של הרכבת גריז, ואז הם אמרו, נאסוף גריז מהגלגלים בכל תחנה, ובחנוכה נשים את זה בכלים קטנים, הכינו פתילות מאיזשהו בגד, מבד, ואמרו, מה שלא יהיה, נצא דרך חובת נר חנוכה בצורה כזאת. ובאמת עשו את זה. ראש הישיבה מספר, הוא בעצמו ירד מתחת לרכבת, זה מינוס 40 מעלות, זה לא פשוט, ואספו את הגריז בכל תחנה. שהגיע ליל חנוכה, היו בשמחה גדולה, הצליחו להכין את זה, לשים את זה בכלים קטנים, באו להדליק את זה, מה מסתבר? שהגריז הזה בכלל לא דליק. זה לא יכול לדלוק בכלל, היה להם עוגמת נפש מאוד גדולה. מהדבר הזה, היה להם עוגמת נפש מאוד גדולה. אז טוב, אבל מה הם יכולים לעשות? היו בצער. הוא מספר ככה, אחר כך, אז הוא היה בחור, אחר כך הוא היה ראש ישיבת טלז בארצות הברית, רבי יוסף שטיין. הוא מספר, פתאום הרכבת עוצרת בשום מקום, במרחבי סיביר. הרכבת עוצרת, והם לא יודעים למה, לא היה תחנה, לא היה כלום, והם שומעים דפיקה בדלת. הם קצת חששו, המשטרה הרוסית וכן הלאה, פתחו את הדלת, הם רואים יהודי עם זקן לבן, עם סוחב תיק שק כזה, ואומר, יש לי בתיק נרות לחנוכה, אני מחלק פה למי שצריך את זה. נתן להם נרות לכל החנוכה, הוא סגר את הדלת, אומר, עד היום אנחנו לא יודעים מי זה היה, אליהו נביא, אברהם אבינו, מתתיהו, לא יודעים מי זה היה. נתן להם נרות לכל החנוכה, והרכבת המשיכה לנסוע. אין שום מושג, שום פירוש, מי זה היה, מה זה היה, לא יודעים כלום. אז הרב זילברשטיין כותב על זה נקודה מאוד יפה, אומר, מכאן רואים, אמרתי את הסיפור הזה, צריך להצמיד לעשות איזה הגעה באחד הליקוטי הלכות. אז הוא אומר שם, מכאן רואים, שיהודי רוצה ומשתוקק לקיים מצווה או עבודה, וזה בלתי אפשרי, אין מציאות שהוא יכול לעשות את זה, הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים. העיקר זה לגלות את הרצון שלנו, ואז הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים, היא רצון שנראה אותם בעינינו. אני רוצה, אתה יודע... אבל יש, הוא כבר, הוא אומר כמה, אני כבר 20 שנה, 30 שנה, ננסה איזה משהו לעבוד את השם, איזה משהו מסוים, זה לא מצליח. אני רוצה להגיד, לענות לך. כשאמרתי לכם, הייתי באיזשהו מקום ודיברנו, זה בדיוק מה שהם אמרו. זה הטענה הכללית. יש תיקון הכללי, יש עצה כללית, זה הטענה הכללית. אבל לא רואים כלום, לא מקבלים כלום. אז זה לדעת. באמת אנחנו כן מקבלים, אבל זה נעלם מאיתנו. אבל הנקודה היסודית החשובה זה לזכור שבעניין של תפילה ובהתחזקות יש שתי מטרות ושתי תכליות לזה. אחד זה לקבל את מה שאנחנו ביקשנו, מה שאנחנו רוצים, לקבל את זה. זה תכלית אחת, אבל תכלית יותר גבוהה זה להבין שעצם העובדה שאנחנו מתפללים ועצם העובדה שאנחנו רוצים זה התכלית. בין אם נקבל, בין אם לא נקבל. עצם העובדה שאדם מתפלל ורוצה, זה בעצם התכלית של העולם הזה. וזה אפילו יותר גבוה מלקבל את הדבר, שאנחנו מבינים את זה. זאת אומרת, מה? איך נבין את זה?
זה כל הזמן מתחזקים, אתה מבין? הבירור בנקודה הזאת היא שכל הזמן נשמח, שאנחנו נשמח על עצם העובדה שאנחנו בכלל מתפללים, על עצם שאנחנו רוצים את הטוב. גם אם עדיין לא קיבלנו את התפילות שלנו, קודם כל בוודאי נקבל. אם אדם לא יפסיק, בוודאי יקבל. ותחשוב, צריך להתבונן בזה, נחשוב כמה אמרת 20 שנה? בוא נעריך את זה, 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה. אבל כשאדם מקבל את זה, הוא מקבל את זה לנצח נצחים. הוא לא מקבל עכשיו שכר, תענוג, אור, מקום למיליארד שנה. זה לא למיליארד שנה. זה לא למיליארד בחזקת מיליארד. אין בכלל הבנה. זה לנצחיות, למציאות נצחית. זה נקרא הרבה זמן. זה ברגע שאדם יקבל התנוצצות, היום אחד נגיע לשם. התנוצצות ממושג הנצח, אתה יודע מה הקושייה שיהיה לכל הנשמות? אתה יודע מה הקושייה יהיה? איך אתה נותן לי כל כך הרבה על כל כך מעט? על זה לא נבין את זה. זה יהיה סוגיה. לא נבין. על כל כך מעט אתה נותן לי כל כך הרבה? אדם ישאל את הקדוש ברוך הוא. אבל פה אנחנו מתחת להסתרה, לכן אנחנו צריכים לזכור שנכון שאנחנו רוצים שהבקשות והרצונות והתפילות שלנו התקיימו, בפרט שזה ברוך השם, זה גם דברים טובים, אנחנו רוצים דברים טובים. אבל מצד שני צריך סבלנות, צריך ערך אפיים, סבלנות. ואחד הבחינות בסבלנות זה לדעת, גם אם עדיין לא קיבלתי, וגם אם עוד 10 שנים אני לא אקבל, לא יודע מה, אנחנו לא יודעים. עצם העובדה שאנחנו רוצים ומתפללים ומשתדלים בזה, זה בעצם תיקון העולם והבריאה. כשאדם זוכה לשמוח מעצם העובדה שהוא רוצה, ואפילו שעוד לא קיבל, אבל הוא רוצה ומשתוקק, זה בחינה יותר גבוהה ממה שאדם יקבל. את התמלא הבקשה שלו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.